שלמות מוחלטת, שלא היית מרגיש שאתה קיים. עכשיו, זאת אומרת, להרגיש שאתה קיים, פירושו להרגיש חיסרון. Okay. עכשיו, זאת אומרת שהקיום שלך הוא בעצם רצון. למה יש לך רצון? כי אתה קיים. Okay. למה אתה קיים? כי אתה רצון. Okay. עכשיו, מאיפה בא הרצון? זו שאלה אחרת. אלא מה? שמהרצון הזה עכשיו יש המון תתי רצונות. לדוגמה, אני רוצה לחיות, אני רוצה למות, אני רוצה לאכול, רוצה לשתות וכו' וכו'. זה כבר לא בדיוק אתה, זה לא הקיום שלך, זה ביטויים שלך. אתה מבין את הכוונה? כמו שאתה אומר, באופן יחסי, תסתכל על הגוף שלך, באופן יחסי, תסתכל, תקשיב שנייה, תקשיב שנייה, נגיד תסתכל על הגוף שלך, באופן יחסי אתה אומר, זה אני, זה היד שלי. מה אתה מרגיש יותר אני בגוף? נגיד, הזרת הקטנה זה הכי פחות אני. נכון? מה אתה מרגיש פיזית, מה הכי... כשאתה אומר אני, נגיד שאתה מתכוון לגוף שלך, האם כל הגוף שלך הוא אני באותו מידה בדיוק? או שהזרת הקטנה היא פחות אני מכל הרגל? פחות אני מהראש. שאלה מה התשובה בכל זאת? מה התשובה בכל זאת? שאם אומרים לך, אנחנו צריכים לך את הראש, אתה אומר לא, תחתוך לי עצמה קטנה ברגל, למה? אל תפגע בי. אז אתה אומר, אתה פוגע בך. לא, אבל זה פחות אני. כי למה זה פחות אני? כי הקיום של הדבר פחות מחויב עבורך. אפשר לסיכוי שלך למות יותר גדול. מה זה שלך למות? ומי זה שלך? יפה. מה זה של הגוף של המוח, לצורך העניין? אם אומרים לך, מה אתה מעדיף? שיקחו את המוח את הלב, אתה אומר את הלב, כי אפשר לשים אחר. מוח אי אפשר לך, נכון? באופן יחסי, זאת אומרת, גם בתוך הגוף עצמו יש לך מדרג. עכשיו, לפי מה המדרג הולך? לפי המחויב ואפשרי. אתה מזדהה עם הדבר שבעיניך הוא הכי מחויב. לחוויה של הקיום שלך. עכשיו, נגיד, הרגל שלך, אתה אומר, אני יכול להרגיש שאני קיים גם בלי רגל. אבל עדיין אתה רוצה את הרגל, כי זה חלק מהקיום שלך. אותו דבר לגבי הרצונות. רצון חיצוני, אתה לא אומר זה אני. שאתה אומר, אני רוצה לשבת. אתה אומר, זה אני? מה, אני לא יכול להיות קיים בלי זה? אבל להגיד, אני רוצה, זה אתה. אתה הרוצה הבסיסי. למרות שגם פה זה לא כל כך ברור, למרות שגם פה זה לא מתלבש לך בדיוק, אתה לא יכול להגיד, האני רוצה הוא שלי והוא לא אני. למה? כי אתה עוד לא הבנת מה זה רוצה, ואתה עוד לא הבנת מה זה אני. אם אתה תבין שרוצה פירושו חסר לי, או אני חווה חיסרון, אז אתה בעצם מבין שזה אתה. זאת אומרת, כשאתה מסתכל על המהות של הרצון, אתה רואה שזה אתה. כשאתה מסתכל על הצורה של הרצון, אתה רואה שזה לא אתה. כי הקיום שלך לא תלוי בצורה של רצון, תלוי בעצם קיומו של רצון בכל כלשהו. אתה הבנת את הכוונה? הבנתי שאני לא הצורה של הרצון, אלא אני המהות של הרצון. כן. עכשיו, ביום יום אתה לא חושב כמעט על המהות של הרצון, אתה חושב רק על הצורה של הרצון. אוקיי, אז למה למהות הזה? יכול להיות שיש כמה מהות? מישהו לא הבין? הבנו? מה אתה הבנת? לא הבנתי מה זה אומר, אני המהות של הרצון. יש צורה, אני יכול... הוא יסביר. יש נגיד הרבה דברים שאתה רוצה, וכל דבר בצור יש לו צורה. כל דבר שאתה רוצה יש לו צורה. אבל הרצון עצמו, כאילו כל מה ש... תן דוגמה, תן דוגמה. מה שמחין אותה, זה שאתה רוצה. המהות הוא... המהות של כל דבר שאתה רוצה היא אותה מהות. כאילו אתה רוצה זה, אבל המהות הוא אותה מהות, גם שאני הצורה. מה המהות של הרצון? שחסר לך משהו. כן. ומה זה אומר, ומה תלוי הקיום שלך, וזה שאתה מרגיש שיש משהו שאתה חסר אותו. כן. אוקיי, אבל... הביטוי זה הרצון. כן. מוכרח שהמהות היא אחת? כן. מה ההגדרה של מהות? אחת. מה זה מהות? אחד. זה ההגדרה של מהות. אם שתיים, זה לא מהות. זה כאילו אינטגרלציה של הרצון הזה. מה? והמהות ואינטגרלציה זה רצונות. עכשיו, אוקיי, בוא תמשיך אתה, אז מה לא ברור לך? אז אם נגיד... אוקיי, אז בוא נגיד שמהות זה אני, אבל הצורות יש צורות. אז... בסוף, הצורות. מה אני אמור לחשוב על הצורות? איך אני צריך לקבל את הצורות? אתה רוצה להביא עוד שאלה? תחליף עוד שאלה, תביא עוד שאלה.
מה אתה שואל? לא הבנתי מה השאלה. מה? מה המהות של הצורות? מה המהות של הצורות? מה, אתה צריך לחשוב על הצורות? איך לקבל את הצורות? לא הבנתי, מה אתה שואל? איך הגענו מהנושא? רגע, אל תעבור עם נושא. אל תעבור עם נושא. מה שאלת בהתחלה, אתה זוכר? מה המהות של הצורות? בהתחלה ובהתחלה, מה שאלת? למה יש הבדל ביני לבין... למה יש הבדל? מה ההבדל בין... מה ההבדל? קודם כל, זה אם כבר, למה אני חווה הבדל? לא למה יש הבדל, למה אני חווה הבדל? למה כרגע אני חווה הבדל? ביני ובין הרצון. זה מה שחייתי בהתחלה. מה הייתה התשובה? אז אתן לך את התשובה עוד פעם. כי כשאתה חושב על הרצון, אתה יכול לחשוב על עצמך בלעדיו. עוד פעם, אתה יכול לחשוב על עצמך בלי רצון ספציפי. אתה לא יכול לחשוב על עצמך בלי תחושת חיסרון. ולכן, מאחר שאתה יכול, ביום יום אתה מתעסק ברצונות חיצוניים. ולכן כשאתה מדבר על רצון חיצוני, אתה יכול לדמיין את עצמך גם בלי הרצון הזה. לכן אתה לא אומר, זה אני, כי אתה יכול להגיד, רגע, אני יכול להיות גם בלי זה. לעומת זאת, כשאתה, אם אתה מדבר על המהות של הרצון, ואתה מבין שאתה, שקיומך תלוי בעצם ההפרדה, בין מה שאני ללא אני, בעצם שאתה חווה שאתה חסר משהו אחר, כשאתה חושב על זה, אז אתה אומר, אני, זה רצון. אתה הבנת את התשובה? כן. מה הבנת? אני מנסה למדתי שאני מבין, בגלל שאני, מה התשובה של הזה, זה בגלל שאני רוצה דברים, המהות שלי זה הרצון נגיד, אבל בגלל שזה לא מחויב שאני רוצה דבר מסוים, אז אני אומר שזה לא אני. יפה, כי קיומך לא תלוי בצורה הספציפית של הרצון, קיומך לא תלוי בצורת הרצון. כי אני לא תלוי בצורת הרצון. אבל... איך אני שולט ברצון? אבל... מה? מה רציתי לדעת? להתקדם? לא, לא, אמרתי אני רוצה להתקדם. איפה להתקדם? לא צריך להתקדם בשום מקום. אבל... אוקיי. אבל המהות שלי נשארת אותה מהות שזה הרצון. חכה שנייה. ההתקדמות שלך זה בלהבין את מה שאנחנו מדברים. ככל שתבין יותר טוב מי נגד מי בפרשייה, ככה מצבך יתר. בסוף אתה לא צריך להתקדם בשום מקום, אתה צריך להבין את המנגנון. בסוף, בסוף, בסוף אתה צריך להבין את הברדק שיש לבן אדם הזה בראש. לא, למה התכוונתי להתקדם? לא, אני מסביר, אתה לא צריך ללמוד איך לשלוט ברצון. אתה צריך להבין מה זה הרצון הזה. אתה מבין עצמו. אתה צריך להבין, אם תבין אותו... זה השליטה בעצם. לא, אתה לא צריך כבר לשלוט בו. אם תבין אותו, אתה תסתדר איתו. אתה תגיד, עכשיו הבנתי, מקובל עליי, זהו. כשתבין איך הוא עובד, הוא יהיה מקובל עליך המנגנון. זהו, זה הכל, לא צריך אפילו לשלוט בו. רק תבין אותו, תבין מה האינטרס שלו, מה איפה הוא מופיע, מה הוא רוצה, זה הכל, בסדר. פשוט. גדל, אני לא רואה את זה. לא, מה שאני בא להגיד, ההתקדמות היא בהבנה. ככל שתבין יותר טוב שיש רצון חיצוני ויש רצון פנימי, והרצון הפנימי הוא חיסרון כללי באופן כללי, ויש רצון חיצוני שהוא לא מחויב, ככל שתבין יותר טוב את המנגנון, ככה בסוף אתה תראה שאתה תסתדר, אתה לא צריך יותר לשלוט ברצון, לא מתנגד ולא כלום. אתה עדיין תרגיש את החיסרון, מה זה משנה? אתה מבין אותו או לא מבין אותו, אתה עדיין תרגיש את החיסרון. אבל אתה תדע עליו משהו. מה תדע עליו? שהוא לא הצורה, אלא המהות. לא, אתה יודע משהו אחר. רבי נחמן אמר, כל הצרות והיסורים והגלות אינו אלא לפי ערך חסרון הדעת. וכשנשלם הדעת, נשלם כל החסרונות. כל דבר שחסר לך, או במילים אחרות הקיום שלך, או הרצון שלך, זה רק בגלל שלך דעת. אם היית יודע שאני אבדל בדבר להיפוכו, היית יודע שאתה גם רק לא קיים. אז זה מקזז לך את הקיום. אני אמשיך איתו עכשיו, לא רוצה לעבור. אבל בעצם לימוד הדעת הוא כבר חיסרון. חסר לך דעת. תמשיך. לא, אל תעבור נושא עכשיו אתה. שאל קודם כל בשאלה, למה אתה לא אומר, אני זה הרצון. אוקיי, זה הבנתי. למה אני לא אומר שאני הרצון? כי יש רצון ויש צורות של רצון, וכל צורה היא לא... היא לא מחויבת, לא, לא שהיא לא מחויבת, כאילו אפשר להחליף, אני יכול לרצות את זה ואני יכול לרצות את זה. כי אתה יכול לדמיין את עצמך קיים בלי הצורה הזאת. כן, אני יכול לדמיין את עצמי קיים בלי הצורה, אבל אני רוצה לשאול עוד משהו. אוקיי, זה הבנו. שזה על זה, כן. אז למה שיש נגיד אהבה או משהו, אדם קשור לאיזו ישות מסוימת, זה ממש מתבטל כלפיה. באופן יחסי. אז איפה פה הקיום? באופן יחסי.
לא, אבל איפה הנקודה של הקיום? של מי? של העני. העני מתבטל כלפי האישות. באופן יחסי. באופן יחסי. מה זאת אומרת? זה לא מוחלט. אתה מתבטל למשהו? באופן מוחלט? לא באופן מוחלט, אבל... נו, זאת התשובה. מה השאלה? מה השאלה? מה אתה שואל עוד פעם? רגע, זה גם צורת קיום. לא, השאלה שלי זה פה כאילו זה ההפך מקיום. לא הבנתי. זה ההפך מהקיום. מה ההפך מהקיום? שבן אדם... מה אני הסברתי לו בסך הכל? מה הסברתי לו? שהמהות של הרצון זה הוא, בצורה של הרצון זה לא הוא. כן, נכון. זה הכל. נכון, אבל הרצונות השונים הם חלק מהקיום שלו. הם ביטויים של העני שלו. גם האצבע שלך היא חלק מהקיום שלך, אבל היא לא אתה, נכון? כי אתה יכול לדמד את עצמך כאן בלעדיה. נכון? נכון. אני אוסיף עוד משהו. בעיקרון יש שלוש. יש את זה שרוצה, יש את הדבר שאותו הוא רוצה, ויש את הרצון באמצע. באמת האמיתית, אתה זה מה שאתה רוצה, והרצון עצמו. אתה גם הרוצה, גם הרצון, וגם הדבר שאותו אתה רוצה. אבל כדי להבין את זה, אתה צריך להבין מה המהות של שלושתם. אם תבין את המהות של שלושתם, תבין שאתה שלושתם. ברמה החיצונית, אתה אומר, זה אני, זה הדבר שאני רוצה שהוא אחר, ויש את הרצון שאני רוצה אותו. אני קיים בלעדיו, ואני רוצה אותו, כאילו אני רוצה אותו, שלושה. אבל אם אתה תסתכל פנימה על האני, או על הרוצה או על האותו, אתה תראה שבכלל ישות אחת, זה בכלל ישות אחת, שלושתם ישות אחת. אפשר להבין את זה באופן כללי, אבל באופן מציאותי אפשר, כאילו, זה לא... צריך להעלים אחד את אחד מהם בשביל צודק. מה יקרה? מה אתה רוצה שיקרה? באופן כללי, ככל שתסתכל יותר על מהות של דברים ולא על הצורה שלהם, יבוא היום שאתה תסתכל על המהות של האני או של הרצון או של הדבר שאותו אתה רוצה, ותגלה שזה אתה. אתה בעצם תראה שאתה רוצה את עצמך. נגיד שאתה אומר, אני רוצה לאכול, אתה בעצם רוצה את עצמך. כשאתה אומר, אני לא רוצה את הדבר הזה, אתה גם לא רוצה את עצמך. אז תמיד או שאתה רוצה את עצמך או לא רוצה את עצמך. ועדיין יש הבדל. יש עדיין, עדיין יש, אני רוצה את זה. יש פיצול, יש נפרדות, יש אני, לא אני, אני רוצה את זה, שלוש. אוקיי, אז אני, עד כמה שאני מבין, צריך להעלים את אחד מהם, כאילו... בשביל מה? צריך בשביל מה? בשביל להתאחד. בשביל להתאחד, בשביל להתאחד, בשביל להתאחד, אתה צריך להסתכל על המהות של אחד מהם. אם תגלה מה המהות של האני, או מה המהות של הרצון, או מה המהות של מה שאתה רוצה, אם תבין מה זה כיסא, או מה זה אני, או מה זה רוצה, אתה בשלושתם תגיע לאותו נקודה. מה זה? אני יכול להגיד ששלושתם זה אני, אבל עדיין יש את שלושתם. מה שלושתם זה אני? גם אני זה אני, גם הרצון זה אני. אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה, אבל זה לא נכון. כי אני רוצה משהו, זה שלושה שונים. אתה צריך להגיע למשהו אחר שהוא מחוץ לשלושתם. אתה צריך למצוא משהו שהוא מחוץ לעני, מחוץ לרוצה, מחוץ לדבר החיצוני. משהו שהוא מאחד את שלושתם לישות אחת. משהו מחוץ לשלושתם? אני לא מצידה. אני תמיד אבדיל בין רצון לדבר החיצוני. אתה תמיד תבדיל? אני לא יודע. אז למה אתה תמיד? לפי הפסח שיש לי כרגע. אז תגיד, לפי הפסח שיש לי כרגע. אז מה השאלה? השאלה היא מה... מרחב וזמן. מה אני צריך לבדוק? אני צריך לבדוק מה השונים בין הרצון למה ש... כאילו, מה צריך לבדוק פה? שאתה אומר אני, למה אתה מתכוון? שאתה אומר רוצה למה אתה מתכוון? שאתה אומר תפוח למה אתה מתכוון. זה הכל. אם תגיד למה אני מתכוון, שאומר אני מתכוון לעני, שאומר רוצה, רוצה, תפוח, תפוח, אוקיי, תשאר במצב הקיים. אם אתה אומר לא, תגדיל ראש, תראה משהו מעבר, תגיע למצב חדש. אני יכול לאחד את הרצון ואת העני, אבל הדבר החיצוני אני לא יכול לאחד. ואיך אתה מאחד את הרצון ועני, זה רק שני ראשונים. אני אומר שהמהות של הרצון זה אני, ועכשיו הדבר... אבל גם המהות של הכיסא זה אתה. לא, אבל זה דבר חיצוני. חיצוני לעני. חיצוני לרצון. חיצוני לעני ולרצון, אבל מה המהות של שלושתם? אחת.
אתה לא מבין שהכל עשוי מאותו דבר בסוף? אתה לא מבין שיש בסוף דבר אחד שמאחד את הכל? האם אתה מבין בהיגיון שיש דבר אחד שמאחד את הכל, אתה מבין את זה? גם כן. לא. אתה יכול להבין שהמהות של אני ושל המהות של הרצון זה אותו מהות. אבל שהדבר החיצוני זה אותו מהות, אני לא יכול להבין. תראה, אתה מתכוון לומר, אתה קיים בזכות הכיסא, לצורך העניין. אם לא הכיסא לא היית אתה. אם לא מה שמחוץ אליך גם לא היית, תראה. אם לא היה רצון, לא היית קיים, נכון? כן. אבל גם אם לא היה משהו מחוץ אליך גם לא היית קיים. היית רק אתה. אתה מבין? כן. אז מה זה אומר? גם הדברים החיצוניים... הם מחיים את הקיום שלך. אם מחוץ לך לא היה כלום, אז לא היית יכול להיות קיים. זאת אומרת, הקיום שלך תלוי במה שמחוץ לך. נכון. אז מה הגענו למסקנה? שזה אותה מהות. יפה. כן, אבל עדיין יש פער, יש עדיין דל. כי אתה לא חושב על זה ביום-יום. כי ביום אתה לא חושב על זה. כי ביום אתה לא חושב על המהויות, ביום יום אתה חושב על הצורות, ביום יום אתה חושב זה כיסא, זה אני, זה רוצה, זה לא רוצה, אתה לא חושב על מה המהות של הקיום, אם לא היה כלום מחוץ לי, לא הייתי יודע שאני קיים, אתה לא חושב על הדברים האלה ביום יום. ביום יום אתה לא חושב על המהות של הדברים, אתה חושב על הצורה. אם היית חושב על המהות, היית מבין שכל פעם שאתה ממלא רצון, אתה בעצם הורג את עצמך. אם אתה ממלא רצון, אתה בעצם ממלא את החיסרון, וככל שאתה מבין בסוף תצליח בטעות למלא את החיסרון, לא תהיה קיים. אתה כאילו משמין את עצמך כל פעם שאתה רודף אחרי רצון. כל פעם שאתה ממלא רצון, אתה בעצם גורם לעצמך להיות פחות קיים. אבל אין סכנה, יש לך תמיד רצון חדש. אבל אם היית בטוח שגם יהיה רצון חדש, גם היית כל כך מתאמץ למלא את זה. אתה אומר, לא, אני עכשיו סוגר את הרצונות סופי. אבל אם תצליח, אתה תושמד. רק אתה לא חושב על זה. אוקיי, אוקיי, אם נגיד שהגעתי למסקנה שאני, הרצון, ומה שדבר החיצוני, זה ישות אחת שמסובכת עם עצמה, שהיא אומרת זה אני זה לא אני, ואז נהיה אני ולא אני, ואז נהיה רוצה ולא רוצה, אבל זה אותו אחד בסוף. יש כאילו ישות אחת, שבדרך כלשהי, מיד הפיצול, היא אומרת, רגע, זה אני, זה לא אני. תאר לך שאתה קם בבוקר, אתה מסתכל במראה, אתה אומר, זה אני, זה לא אני. משהו כזה, כאילו. נגיד, הגעתי למסקנה שהכל זה מאוד אחת. עכשיו, עדיין יש בעיה, לא? או ש... למי יש בעיה? דבר על עצמך. אוקיי. הגעתי למסקנה ש... הגעת למסקנה הזאת? הגעתי למסקנה באופן כללי. אוקיי. הבנתי שזה אחד תלוי בשני. הבנתי שאני זה הרצון, והדבר החיצוני זה גם אני. בלעדיו לא יהיה אני. כן, בלעדיו לא יהיה. וגם ההפך, בלי אני לא יהיה משהו מחוץ לי, כי אף אחד לא ידע שהוא קיים. בלי רצון, שלא יהיה חיסרון, בלי אני לא יהיה רצון. יש, בקיצור, שלושתם זה אותו אחד. יש דבר אחד, שבדרך כל שנייה מנו שתיים, ברגע שנייה מנו שתיים, אז נהיה אני ולא אני, נהיה רוצה ולא רוצה, וזהו. בלי לא אני אין אני, בלי אני אין לא אני. עדיין אני חושב כש... אוקיי, מה אתה... שכל דבר חיצוני זה בעצם משהו שאני רוצה אותו. נכון. אוקיי. מצד האמת אתה רוצה להתאחד עם הכל. אוקיי. אז מה, איך מתחילים עם הכל? כאילו, אם הגעתי להבנה שהכל זה מהות אחת. אבל אתה לא חושב שאתה המהות. לא, נגיד שאני הגעתי למסקנה שאני המהות והכל זה מהות אחת. עכשיו... לא, כשאתה אומר אני, למה אתה מתכוון? אני מתכוון שגם... האם הגעת למצב שכשאתה אומר אני, אתה מתכוון למשהו שמחוץ עליך? באופן כללי, הבנתי. בסדר, כשתגיע למצב שכשתגיד אני, אתה באמת התכוון למהות, באמת לא יחסך משהו מחוץ. אבל איך היא... אבל איך היא מצב כזה? בנוסף לכל, אתה הגעת למסקנה... בנוסף לכל, אתה הגעת למסקנה שהמהות היא אחת, אבל אתה לא הגעת למסקנה שיש רק מהות. ולכן הראש שלך כל הזמן בורח לצורה. אוקיי. אם היית מגיע למסקנה שיש רק מהות, אז הראש שלך נתקע על המהות, ואז הכל היה נעלם. יש רק מהות. נניח, מה זה? טוב, הבנו? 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 אין אני קולקטיבי? אני קולקטיבי. למה, אני לא מבין, למה אתה צריך כאילו ניבוד? לא, ככה. שנייה, למה אני צריך את הניגול כדי לקיים? יש אני, יש גם לא אני קולקטיבי. נכון, ויש גם לא אני קולקטיבי.
נגיד כל המציאות, נגיד יש מציאות שהוא קולקטיב, שהוא רק... יש אני קולקטיב ויש לא אני קולקטיב. מה זה קולקטיבי? ציבורי, שאתה יכול לבחור. בלי הלא אני הקולקטיבי. למה אני לא אני, לא מבין. מה? למה כדי שיהיה אני, אני... תקשיב, מה אתה רוצה, שיש אני קולקטיבי? כן. יש גם לא אני קולקטיבי. תראה, יש לי שאלה, יש אני ולא אני? יש אני? יש לא אני, יפה. יש אני קולקטיבי? יש לא אני קולקטיבי. למה אנחנו מוכרחים לומר שחייב להיות לא אני קולקטיבי כדי שיהיה אני קולקטיבי? מה זה אומר אני קולקטיבי? מה זה אומר אני קולקטיבי? אפשר להבין את זה? כדי להבין את זה צריך לחשוב על ההפך שלו. בקופרטיב דן. כדי להבין משהו, אתה צריך לחשוב, להיות מסוגל לחשוב על ההפך שלו. אם היה רק אני קולקטיבי, אז לא היה לו משמעות. למה? נגיד שאני אומר, נגיד אני זה הגוף נגיד. אבל הגוף מורכב מהרבה חלקים גם. אבל תקשיב, אם יהיה רק משהו אחד בלי הפך, גם הוא לא יהיה קיים. למה? אני לא יודע למה. עוד פעם, הוא יהיה קיים, אני דיברתי איתך על זה לאחרונה, הוא יהיה קיים, אבל לא תדע שהוא קיים. הוא לא ידע שהוא קיים. השאלה מה אתה מגדיר קיים? אם אתה מגדיר קיים בלי קשר לדעת שאתה קיים, אז נכון, יכול להיות שאני קולקטיב, אבל אם... אז אתה גם יכול להגיד שאין הבדל בינו לבין לא אני. אבל אם אתה מגדיר אני כידיעת קיום, כדי לדעת שאתה קיים, צריך לדעת שיש משהו שהוא לא אתה. כדי להגיד אני רוצה, אתה חייב שיהיה גם לחשוב שאתה לא רוצה משהו. כדי להגיד אני שמח, אתה צריך לדמיין עצב. כדי להגיד אני הכל, נגיד, אני הכל. אין אפשרות להגיד אני הכל. אין אפשרות כזאת. אם אתה מתכוון לזה ברצינות, אתה לא יכול, אין לזה משמעות למה שאמרת. כי? תחשוב על זה ברצינות ותראה שאין לזה משמעות. מה קרה לך? אני הכל? אם אתה הכל, אז מה זה אומר? אז מה זה אומר? אם אתה הכל, אז מה זה אומר בכלל? מה זה אומר שאתה הכל? יש משהו שאתה לא אתה? מה זה אני בכלל? אז מה זה אני? אם אתה הכל, אז מה זה אני? זה נפלא. קולקטיב. אין אני, בשביל להגיד אני, צריך שיהיה לך בראש משהו שהוא לא אני. לכן אם תראה שהעולם מושמד, תתחיל לחשוש. כי אולי בסוף אתה לא תהיה קיים. לא, כי... רגע, אז הוא אומר כאילו מוכרח בשכל שהאלוהים לא מודע לעצמו. כן. יפה, הבנת, אוי, הנה, חידוש גדול, יפה. ועכשיו נשאל את השאלה, איך מישהו שלא מודע לעצמו ברא את כל העולם? לא, אני עדיין לא מבין למה אני חייב להגיד שהוא לא... כי הוא מודע לעצמו, אז יש שניים. אם הוא מודע למה שהוא רוצה זה כבר שתיים, אם הוא רוצה זה כבר שתיים, אם הוא יכול לעשות משהו זה כבר שתיים, אם הוא ברא משהו זה כבר שתיים. הראשון זה אחד. רגע, שיש תודעה, אז מה קורה? כי בעצם התודעה כבר יוצרת משהו אחר? אז בכדי להיות מודע הוא פרט? אין אופציה להגיד, גם לעשות שהיא מודע וגם יהיה הכל. אין אפשרות כזאת. תודעה זה לדעת שאתה קיים. מה אתה אומר? אין אפשרות בשכל להגיד... אין אפשרות להגיד בשכל שאני לא מודע לעצמו. אתם רוצים הפסקה? לא, גם אני לא רוצה הפסקה, אז בבקשה תחכו. מה זה אומר אבל? זה אומר שעכשיו הוא מדבר. אלוהים לא מודע? תגיד לי, אתה שמעת מה אמרתי? הוא מדבר עכשיו, תמשיך. דבר. אני מנסה להבין את מהות הבעיה, למה אני חייב להגיד שאם תהיה מודעות חייב להיות שניות. הוא שואל, למה כדי להיות מודע לזה שאתה קיים, חייב שיהיה עוד מה, חייב שיהיו שתי ישויות קיימות. הוא שואל, למה? אם אין שתי ישויות קיימות, אתה לא יכול לדעת שאתה קיים. למה אתה לא יכול רק אתה להיות קיים? ולדעת שאתה קיים. תשובה, כי אם רק אתה קיים, אז מה המשמעות של לדעת, מיכל? מה זה לדעת? מה זה לדעת? מה לדעת? את מי לדעת? מבחינת הספר. מה זאת אומרת לדעת שאתה קיים? מה זאת אומרת לדעת? להגיד, אני. יש משהו שהוא לא אני? מה זה אני בכלל? דבר פשוט אבל. מה פשוט? סתם שאתה אומר שאני קיים. למי זה פשוט? לא, אבל אני לא מבין. אולי זה פשוט לך כי יש לך שכל. והוא יש לו שכל מעל השכל ולכן זה כל כך. זה לא הגיוני למה שהגיוני לך כי יש לו שכל משודרג. יכול להיות. נו, תמשיך. לא. לא, ברמה הקיימת זה גם לא פשוט, כי שאתה אומר... דבר איתי. לא, אני מרגיש תחושת העני שלי, נגיד בתחושה, אני לא עושה אנגדה, אני אומר,
יש לו, אני עכשיו יש... באמת, אתה לא עושה את זה. לא, בסדר, אבל במודע, במודע. איפה, אתה עכשיו גילים לך מה קורה בתת מודע. בסדר, מבין. תגיד, כשאתה קם בבוקר, איך אתה יודע איפה אתה נמצא? אתה מסתכל, אוקיי, זה לא אני, אוקיי, זה אני פה. עכשיו, אני רוצה להגיע לשם. תאר לעצמך שהיית קם בבוקר, היית פותח את העיניים, והיית רואה את עצמך בכמה מקומות בחדר. אתה אומר, איפה אני? רגע. מי זה אני? אתה אומר, אני רוצה נגיד להגיע למטבח, אתה רואה איך בכלל במטבח. אבל המטבח זה גם אתה. זה גדול מדי. נגיד, נגיד שאתה קם בבוקר, ואתה קם, ולדוגמה נגיד שאתה רוצה, מה נגיד אתה רוצה לעשות? נגיד לקום, ללכת לאיזה כיוון. אתה מסתכל לשם, ואתה רואה את עצמך שם. אתה אומר, מה זאת אומרת, אני רוצה ללכת לשם, אני כבר שם. מה שאני רוצה ללכת לשם, ואז אתה אומר, טוב, אולי נלך למקום אחר, אני אומר, גם שם כבר נמצא. עכשיו, אתה לעצמך שפתאום, אז אתה אומר, טוב, בוא נראה איפה אני יכול ללכת שאני לא נמצא. אז כל מקום שאתה מסתכל, אתה רואה את עצמך. אז מה אתה, לאיפה תלך? מה תעשה? מה, תתחיל להרביץ לעצמך? כאילו, כל מה שלא תעשה, אתה בעצם מרביץ לעצמך, מתרחק מעצמך, מתקרב לעצמך. מצחק מעצמי, בסדר. אבל זה כי עדיין אתה יכול להבדיל בין האני שפה לאני ששם בזמן המקום. ואתה מצליח שהיית מגיע לאחדות מוחלטת, שזה לא יש מישהו שנראה כמוני שם, אלא אני שם. אפילו המילה שם זה לא יכול להיות, כי שם זה עוד פעם שתיים, שם זה משהו מפריד בינך לבינו במקום וזמן. אתה מצליח שגם אין הפרדה של זמן ומקום, שלא משנה איפה אתה מסתכל, אין זמן ומקום, אתה רואה את אותו דבר תמיד. כן, אבל עכשיו אני... איפה תנוע? לא, לא, אבל זה בסדר, זה בית הנוסף של העני. אני מדבר כרגע מדבר על הקיום, מודעות, עצם הקיום. עצם המודעות. לא מי שעושה או לא עושה. מה הגדרה של מודעות? מה זה מודעות? לדעת. מה זה לדעת? להפריד. עצם הקיום... אכלו מעץ הדעת, טוב ורע, נכון? מה כתוב בתורה? שאכלו מעץ הדעת, טוב ורע. מה זה עץ הדעת? שברת אותו. מה זה לדעת? לדעת זה להבדיל בין טוב לרע. מה זה לדעת? שאתה מבדיל בין דבר לדבר. לא, מתחסים. בעני עצמו, נגיד שבקלו, איפה ההפרדה מתחייבת? שהוא אומר אני. אי אפשר להרגיש אני בלי להרגיש לא אני. תקשיב לי. תקשיב לי, תקשיב לי. תמחק מהראש, תנסה למחוק מהראש שלך. את כל המחשבות על לא אני. כל מה שלא אני תמחק. באנלוגיה תמחק מהראש שלך את כל המחשבות על לא אני. כל מה שאתה לא רוצה תמחק אותו. אם נגיד כל פעם שמתעורר בך לא רוצה, תבדוק מה אני לא רוצה. ותמחק את הלא רוצה הזה. תמחק את הלא רוצה. עד שלא תרגיש שום לא רוצה. אחר כך תבדוק אם אתה יכול להגיד אני רוצה משהו. אתה לא יכול להגיד אני רוצה משהו. אם אין בתוכך תחושה של אני לא רוצה, לא יכול להיות תחושה של רוצה. אם אין תחושה של לא אני, אין תחושה של אני? אין לי תחושה של רוצה, ואז אין לי תחושה של חסר, ואז אין לי תחושה של אני? אם אין תחושה אחת, אין את ההפך שלה, אין את ההפך שלה, אין אותה. אתה הבנת? מה לא הבנת? בהקשר לזה? כן. מה? אז כאילו מרגע יצירת העולם... יש כבר מודעות לאלוהים והפרדה בינו לבין העולם? כן. אז הוא מגלה עם אותו רגע גם בחיסרון. אמת. אז איך לא צר הפעם הראשונה? אז מי יודע לא הולך? להתלונן. מה אתה עושה שתגלה שאתה אלוהים ואיך אני מי להתלונן? אתה עוד לפחות יכול להתלונן אליו, ואם תהיה הוא, יגיד לך, אתה רוצה להחליף אותי? בוא תהיה אני, ואז למי תתלונן. אז תגיד, זה יהיה מה שהם. מה הם השמים? אני עשיתי את זה. לא, לא, הם השמים. יכול להיות שאלה אם ברא את העולם, כי הוא רצה לשאיר את מי להשים. טוב, תמשיך אתה. אז זה היה? העולם הזה מוזר, אז לא הראה לך כזה פשוט. אבל מוזר רק יש לך שכל. אם לא לך שכל, לא לך שום שאלה. אוקיי, הלאה. עכשיו... אם אין לך את האין שכל, לא לך שום שאלה. שזה אותו דבר. כן, מה אתה אומר? תקשיב. יש דברים שאתה יודע? כן. תמחק מהראש את כל מה שאתה יודע, תמחק כל מה שאתה יודע, תמחק הכל, תנסה למחוק הכל, מה נשאר בסוף? תחושת הקיום. יפה, עכשיו תמחק, לא את תחושת הקיום, תמחק הכל, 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 תמחק. תחשוב שאתה לא יכול לחשוב על שום דבר, האם אתה יכול לחשוב על עצמך? לא. למה לא? כי
אם אתה לא יכול... לא. בוא נלך, האם יכול להיות מצב שאתה לא יכול לחשוב על שום דבר חוץ מאשר על עצמך? אז אתה יכול להגיד אולי כן. לא. מזה אני מבין בעצם. למה לא? זה לא משהו. זה לא מוגדר, משהו מוגדר. כן, כי מה זה עצמי? עצמי מה? זה לא משהו מוגדר. יש עוד משהו. כשאני חושב אז אני מגדיר כאילו? כשאני אומר אני מודע, זה כבר מגדיר? כן. כשאני אומר אני קיים, בעצם זה כאילו קיים, זה כבר מגדיר אתה לא קיים? כן. ואז זה לא יכול להיות מודעות? אך בטח. עכשיו, רגע, שנייה. בטח, הוא ברא אותך, הוא מסביר לך את זה עובד. למה אתה זוכר? אתה בראת אותו, לא? עוד משהו בזה. עכשיו, לגבי אני. כן. אז כשאני אומר אני, אז אני חושב על שתי דברים, הרי... כן, כן, כן. כשאתה אומר כיסא, כשאתה אומר כיסא, על כמה דברים אתה חושב? תענה למה שאני שאלתי, שאתה אומר כיסא, על כמה דברים אתה חושב? על כיסא? אם היית חושב רק על הכיסא, לא הייתה לו משמעות. אתה חושב על המשמעויות של הכיסא. אני לא יכול לחשוב שתי דברים. הנה, עובדה שיכול, הנה, גילית עכשיו, גילית שיכול. לא, אני פה. אני יכול לחשוב שתי דברים בבת אחת. כל הזמן. אם אני ממוקד במשהו מהרזה, אני לא יכול לחשוב משהו אחר. אני מסביר לך שאתה תמיד חושב על כמה דברים, רק שאחד מהם אתה חושב יותר. לא, השאלה שלי פה... אני אתן לך גם את התשובה. למה יותר דווקא? בפועל, כשאתה חושב על כיסא, אתה חושב על הכל, רק שיש דברים שאתה חושב יותר. דוגמה, אם כשאתה חושב על כיסא, מה זה אומר לך? תראה, תמציא מילה בסינית, תמצאת בראש, תחשוב על זה, זה אומר לך משהו? לא. תחשוב על המילה כיסא, זה אומר לך משהו? כן. איך יכול להיות? מה ההבדל בין המילה בסינית לכיסא? כשאתה חושב על המילה כיסא, אתה חושב על עוד דברים. מסקנה שכשאתה חושב על כיסא, אתה חושב על דברים נוספים. כי אם אתה חושב רק על המילה כיסא, אז מה זה כיסא? רגע, שנייה, רגע, כשאני ממקד את המחשבה שלי למשהו, אז למה אני לא יכול לחשוב על משהו אחר? אתה יכול, אני אסביר לך שאתה לא יכול לחשוב על משהו בלי לחשוב על משהו אחר. אבל מצד שני, אני יודע שאני מכוון על משהו, שאני מכוון על משהו, זה אומר שבאופן יחסי, אתה לא יכול, עדיין, כרגע, סתם, בוא תראה מה האמת, שבאופן יחסי, ברמת המודעות החיצונית שלך, כשאתה חושב על משהו, אתה חושב עליו יותר מאשר על שאר הדברים. אבל מצד הפנימי, אתה תמיד חושב על הכל. לא, כרגע אני מדבר מצד המודעות. לא, אני חושבת שזה... זה נכון. רגע, בוא נתקדם כאן לתשובה. זה נכון, שברמת המודעות החיצונית שלך, כשאתה חושב על אני, אתה לא חושב על הלא אני. כשאתה אומר, אני רעב, אתה לא חושב על אחרים. זה נכון. אבל ברמת המודעות הפנימית, כשאתה אומר אני, אתה כבר חושב על אחרים. כשאתה אומר רעב, אתה חושב על לא רעב. כשאתה אומר רוצה, אתה חושב על לא רוצה. אז השאלה שלי ברמת המודעות, איך בכל זאת אני מבחין? בכל זאת איך אני מבחין? כי למזלך יש גם את הלא מודעות, שהם רצים ביחד. לא, כי אני חשבתי על משהו אחר אולי. אני אגיד לך מה אני חשבתי. חשבתי, אולי במחשבה, יש לי מחשבה מהירה מאוד, שאני באמת חושב רק על הכיסא נגיד, באמת, אבל... אבל אין משמעות ללחשוב על כיסא. אני חושב על זה ואז אני טוב. אבל אין משמעות ללחשוב על כיסא. אין לזה משמעות, בפני עצמו אין משמעות לכיסא. בנוסף לזה, מי מעביר לך את המחשבות? מי מחליף מחשבה למחשבה? משהו פנימי יותר. לא, השאלה שלי זה אותה שנייה או אחד אחרי השני, ואז אני כאילו תופס את זה בדיוק. באופן יחסי, ברמה החיצונית, יש משהו שאתה חושב עליו יותר מאחרים, סלש רוצה אותו יותר מאחרים. ברמה הפנימית, כשאתה רוצה משהו, אתה חושב על כל השאר, כשאתה חושב על משהו, חושב על כל השאר. אלא מה זה בסולם כזה, במדרג, כשאתה חושב על כיסא, יש דברים שאתה חושב עליהם יותר, ויש דברים שאתה חושב עליהם פחות. ובטופ שלו נמצא הכיסא בפני עצמו. אני חושב את השאלה שלי. השאלה שלי זה באותו רגע אני חושב על שני הדברים, או זה אחד אחרי השנייה ממש. יש הפרש השנייה. באותו רגע. אם זה היה אחד אחרי השני, לא הייתה משמעות לא פה ולא פה. לא, יכול להיות הדמיון שלי. נתתי לך את התשובה, שאלת לך את התשובה. אני מסביר לך שברמת התת מודע, באותו שנייה שהיה לך משהו במודע בעל משמעות, זאת אומרת שבתת מודע היה דברים נוספים. באותה שנייה, באותו רגע. באותה שנייה, אבל בשכבה אחרת בתודעה. כל הזמן האופציות. טוב, הבנו באופן יחסי על זה? כן. אוקיי. זה מה שאני דיברתי. טוב, דבר. אמרת שבסוף אני אבין שהכל מהות. אני אבין שהכל מהות. אוקיי. שיש רק מהות ואז לא יודע כלום. שיש רק מהות ויש פה בעיה, לדעתי.
המהות? כאילו... אם אני אגיד לך מה זה, אז עוד פעם זה לא המהות. יש משהו שהוא לא כזה. כן. לכן אני לא יכול להגיד לך מה זה. לא, אני... אבל אני לא יכול לתת לך תשובה למה זה המהות. כי אם אני אגיד לך זאת המהות, הבנתי, זה לא זה, זה זה. אז עוד פעם לא המהות, כי אם זה ולא זה, זה לא המהות. התשובה הכללית היא שאני מסביר, אני לא חוזר בי מזה. וגם אין פתרון אחר. חוץ מלחכות למשיח שיבוא לגאול אותך, ואתה יכול לחכות עוד הרבה שנים, וגם זה לא בטוח יקרה. לא בטוח שזה גם יעבוד גם אם הוא ירצה. פשוט, ככל שתיקח יותר דברים ונסתכל על המהות שלהם, בתוכך. זה לא יעזור לך, אתה יכול לתפוס אותו, אתה יכול לקרוא אפילו את הספר שלו, אתה לא תבין. אני מסביר לך משהו פשוט. אתה צריך כמה שיותר פעמים להסתכל על מהות של דברים. מה המהות של הדבר, לתרגל מה המהות, מה המהות, כל מיני דברים. לקחת דבר, מה הצורה, מה המהות, מה הצורה, מה המהות, מה המחויב, מה האפשרי, מה המחויב, מה האפשרי, מחויב זה מהות, אפשרי זה צורה. כל דבר. מה מחויב, מה האפשרי. מה בטוח, מה לא בטוח, מה ודאי, מה ספק, מה אני יודע, מה אני מדמיין. ככל שאתה עושה את זה יותר פעמים, ככה אתה בעצם במוח שלך, תתחיל להתקרב למהות הפנימית. זה תרגל בלתי אפשרי. אם הוא בלתי אפשרי, אם הוא בלתי אפשרי, תסבול. זה אלטרנטיבה. למה זה לא אפשרי? הוא לא אפשרי. הוא לא אפשרי. הוא אפשרי. אז מה אתה רוצה? אז תתחיל את החלקי. אם עכשיו אני חושב על משהו, ואני אומר זה לא מחויב, אז מה כן מחויב? הכוונה היא, אם אני חושב על כיסא, המהות שלו מה? לשבת אליו? הכוונה של מי? של המשור אליו. הוא שאל שאלה, תמשיך. אני חושב, אני יש לי מחשבה, אני רוצה משהו. אז מה, צריך לחשוב על המחשבה ההפוכה של זה, בשביל להבין... לא, לא, באופן כללי בחיים ביום-יום. אתה נגיד רואה שני אנשים רבים, נגיד אתה רואה את הישראלים והפלסטינים רבים, אם אתה אומר לעצמך, תראה איך הם רבים על ירושלים, אז אתה טיפש, כי אתה רואה את הצורה, אם אתה אומר, תראה איך הם רבים על האמונה שלהם, זה יותר מהות.